יאיר לפיד מדבר עכשיו. יהודים וערבים, חלילה וואד וביטון הדין, נלה גורביץ', להיום טוב, סאומיה סנטוש, עידו אביגל בן החמש, שמותו שבר את ליבה של מדינה שלמה, עומר תביב, לוחם בנחל שנהרג חודש לפני השחרור מצה"ל. בפני מדינת ישראל עומדים היום שני איומים. הראשון הוא החמאס, אותו אנחנו ננצח. החמאס הוא ארגון טרור מתועב ומסוכן שהורג ילדים בני חמש. אנחנו צריכים להיכנס בו בכוח ולהבהיר לו שאיתנו לא מתעסקים. לעשות כל מה שצריך בשביל לקבור אותו במחילות שמהן הוא בא. קיימתי היום דיונים ביטחוניים עם ראש הממשלה, עם שר הביטחון, עם בכירי צה"ל. יש לנו צבא חזק, יש לנו את העוצמה הדרושה, באימות איתנו הם יוכו מכה קשה. מה שקורה בימים האחרונים ברחובות ישראל, לעומת זאת, הוא איום קיומי. זה איום קיומי, אם טעיתם בפנייה ונכנסתם לרחוב הלא נכון, בזמן הלא נכון, ועכשיו אתם שוכבים על הרצפה ועשרות אנשים מכים אתכם ופוצעים אתכם, ואתם יודעים שהם לא יעצרו. הם יקו אתכם עד שתמותו, ואף אחד לא יבוא לעזור. אם לא נעצור את זה, המדינה בסכנה. אם לא נהיה מדינת חוק, לא נהיה מדינה. מדינה היא לא רק אדמה וצבא ודגל, המדינה היא החוק. המדינה היא החוקים שכולנו חייבים לציית להם. במדינת היהודים אסור שישרפו בתי כנסת, לא יהיו פה לילות בדולח. במדינת ישראל אסור שיקו נהג מונית רק כי הוא ערבי. שכנים לא יכולים להמשיך לפחד אחד מהשני, אסור שימשכו לילות שלמים של הפקרות ופרעות ומעשה לינץ'. החוק הראשון, העליון, הקודם לכל החוקים האחרים, הוא שרק למדינה מותר להפעיל כוח. בלי זה אין ביטחון אישי. ביום שבו אזרחים לוקחים את החוק לידיהם, אין מדינה. אנחנו על פי התהום. ידענו שזה יגיע. ראינו את ההתפרקות הזו מגיעה, ראינו אותה לפני מירון, לפני בת ים, לפני טבריה ולוד ועכו. היא הייתה כתובה על הקיר. אי אפשר לעשות הכל במשך שנים כדי להחליש את המשטרה, ואז להיות מופתעים כשהמשטרה לא באה בלילה כשקוראים לה. אי אפשר לעשות הכל כדי לרסק את בתי המשפט, ואז להיות מופתעים כשאנשים מזלזלים בחוקים. מי שעשה הכל כדי לדחוף לכנסת תומכי טרור שמתמחים בהפצת שנאה, שלא יעמיד פנים שהוא מזועזע כשהשנאה מתפרצת ושורפת אותנו מבפנים. יכולתי להמשיך את כתב האישום הזה, אבל אני עוצר כאן. זה לא הזמן. יש לנו משהו דחוף בהרבה לעשות עכשיו. יש לנו משימה. יש לנו משימה משותפת לכולנו, הרבה יותר דחופה. להחזיר את המדינה הזו למסלול. להושיט יד אחד לשני, לכנס את האנשים הטובים והמתונים ושומרי החוק, ולהזכיר להם שזו המדינה שלהם. אנחנו צריכים להגיע למצב שבעוד שבוע או שבועיים, מיד כשיסתיים המבצע בעזה, ישראל תהיה אחרת, שתהיה לה ממשלה אחרת, שתחזיר לחיינו את הטוב המשותף, את ההגינות, את האמון אחד בשני, את האמון במנהיגים ובערכים, אבל מעל הכל ולפני הכל, את שמירת החוק ואת הכבוד לחוק. זה נשמע בלתי אפשרי להיות אחרים תוך שבועיים, אבל זה לא נכון. זה תלוי בנו. שמעתי הערב את הודעתו של נפתלי בנט על כך שהוא לא רואה התכנות לממשלת השינוי בנסיבות הנוכחיות. אני מבין את המצוקה, אבל הוא טועה. שינוי לא עושים כשנוח. מי שיחכה לרגע הנכון יגלה שהוא לעולם לא יגיע. שינוי עושים כשאתה מאמין שזה הדבר הנכון. כשאתה מאמין שהדרך שלך היא הנכונה. אין לי שום כוונות לוותר. אני אמשיך להפוך כל אבן כדי להקים ממשלה בשבועות הקרובים. יש עוד 20 יום למנדט. במונחים פוליטיים זה נצח. נמשיך להיאבק, ואם לא נצליח, נלך לבחירות המיותרות והמסוכנות ביותר בתולדות המדינה, וננצח בהן. ננצח בשמם של אלה שמסרבים לקבל את האלימות והשנאה, בשם כל הישראלים הטובים שמסרבים לקבל שלטון שקורע אותנו מבפנים כשיטת עבודה. דווקא עכשיו, דווקא מול הכאוס והאימה, אנחנו צריכים להקים ממשלה.
המצב לא ישתנה אם לא נשנה אותו, המציאות לא תשתפר מעצמה. תפקידם של מנהיגים הוא ליצור מציאות טובה יותר. אנחנו צריכים לעשות הכל כדי להקים ממשלה חדשה בישראל, מה שיותר מהר, עם כל מי שמאמין בחוק וסדר וחיים משותפים. ממשלה שבמקום להחליש אותנו, תחזק אותנו, תחזק את המשטרה, תחזק את מערכת אכיפת החוק, תחזק את הסולידריות בינינו ואת החברה הישראלית. ברגעים קשים במלחמות, הישראלים תמיד ידעו להתעלות ולשנות ולתקן. זה קיים בתוכנו. כמו שיש בתוכנו את הרוע והאלימות שהתפרצו ברגע אחד, יש בתוכנו גם את הטוב והמאחד ואת אהבת ישראל. הם רק מחכים שישחררו אותם. ואני אגיד לכם עוד משהו, לאלה שאוהבים את המדינה וחרדים לה, ולא יכולים לשאת את מה שהם רואים בטלוויזיה בימים האחרונים. אנחנו הרוב. לא רוב קטן. אנחנו רוב מוחלט ענק של אזרחים ישראלים טובים, יהודים וערבים, חרדים ודתיים וחילוניים, וכולנו מאמינים באותו דבר. בזה שאסור לתת לאלימות לנצח. אנחנו לא ניתן לה לנצח. אנחנו לא שונאים אחד את השני. אנחנו לא נפקיר את המדינה לאלה שמנסים לנצל לרעה כל תסכול וכל כעס רק כדי לגרום לנו לפנות אחד נגד השני. אנחנו הרוב. והרוב הוא טוב, והרוב הוא שומר חוק, והרוב מבין שהגיע הזמן לשינוי עמוק בחברה הישראלית. אני אעשה כל דבר כדי שהרוב הזה יקבל את המדינה שמגיעה לו ואת הממשלה שמגיעה לו כמה שיותר מהר. תודה רבה.